בשיעור הבא נדבר על התמרות לפלס. קודם כל, בשביל מה זה נחוץ לנו? תראו, בעולם ההנדסה ובמתמטיקה אנחנו לומדים הרבה מאוד כלים מתמטיים. למשל, בחדווה אנחנו לומדים שלכל פונקציה יש נגזרת שלה ואינטגרל של אותה פונקציה. עכשיו, למה זה משמש אותנו? למשל, אם יש לנו פונקציה שמתוארת על ידי הגרף הבא, ואני רוצה, נגיד, להעביר משיק בנקודה x שווה 4, להעביר משיק לגרף. ואני רוצה לדעת מה השיפוע של אותו משיק. אז, אני יודע שהשיפוע של אותו משיק זה הנגזרת של אותה פונקציה בנקודה x שווה 4. על אותו משקל, אם אני רוצה למשל לחשב את השטח שכלוא מתחת לגרף, בין הנקודות x שווה 2 ו-x שווה 7, השטח הזה, אז אני יכול לחשב את השטח שמתחת לגרף על ידי אינטגרל על פני הפונקציה y של x בין הנקודות 2 עד 7. עכשיו זה משהו שאנחנו מכירים מחדווה, והכלים המתמטיים האלו מאפשרים לנו לעשות חישובים מסוימים בעולם ההנדסה. כמו שראינו בדוגמה הזאת. על אותו משקל נוכל להגיד כי בתורת הבקרה התמרת לפלס היא הכלי המתמטי שלנו. זאת אומרת שבקורס שלנו הכלי המתמטי העיקרי והמרכזי שנשתמש בו נקרא התמרת לפלס. מהי בעצם התמרת לפלס?